רגע, מיקה נכנסת? יש לייב? אני לא רואה את הלייב בפייסבוק. טוב, אני אכנס לזה אחר כך. אוקיי. כן, כן. אה, איפה הסולו אמרת? לא, סבבה, רציתי לראות. יאללה, סבבה, בואו נשאיר. שלוש. ניו לייף. ארבע. קלאסי. שלוש, ארבע. הרדיו הבינתחומי. הרדיו החינוכי של מרכז הבינתחומי לכל ישראל. 106.2 FM. מוזיקה בדופק של ה... יצירה מקומית עם עמית מלל. שלום לכולם וערב טוב, מה שנקרא. אני עמית מלל, אתם כאן איתנו בתוכנית הקוצב יצירה מקומית ברדיו הבינתחומי. איתי באולפן נמצא אורח שסופר חשוב לנו, גילי יאלו. רגע, עכשיו תגיד. שלום רב. מה שלומך? אני בסדר גמור. ואיתו גם נמצא סיימון. נכון. ערב טוב. ערב טוב. וקצת גילוי נאות, תומר פרישמן, עורך המוזיקה, עורך מוזיקלי של התחנה, גם מפאר ובצדק. גם אותך, גם את סיימון, גם את ההרכב של זבולון דאב סיסטם, כאילו הכל. זה ממש. אז איזה כיף שאתה אצלנו בתחנה. כן, אני שמח להיות פה שוב אחרי שהייתי פה עם זבולון בפעם הראשונה. כמה זמן עבר מהפעם הראשונה? נראה לי מספר שנים, נראה לי 4 שנים בערך, פחות או יותר. אולי אפילו יותר. אפילו יותר, כן, יש מצב, כן. וככה, כדי לפתוח במה שנקרא סדר כרונולוגי, גילי, אתה עלית לארץ בגיל 4, 5 כזה, נכון? כן. עלית מאתיופיה. נכון. עכשיו, יש לי שאלה, כי שמעתי אותך עושה פה חזרות, ובאמת, כמו כל תחקיר שעושים ובודקים, קראתי שלא שרת באמרית. כן, עד גיל מסוים. כן, שזה יותר בשנים כזה בעשור האחרון נכנס. כן, זה דעת, נולדתי שם, אז זה היה באופן טבעי השפה שדיברתי בה ושרתי בה, ושהגעתי לארץ, אז בגלל כל מיני דברים, הפסקתי לשיר באמרית או לדבר את השפה, והרבה הרבה שנים ברחתי מזה, ובשנים האחרונות... האמת זה היה נראה לי פעם ראשונה בזבולון בעצם, שעשינו שיר באמרית, והתחלנו ככה לעבוד על דברים באמרית. זה לא משהו, עכשיו זה נשמע סופר טבעי וכאילו זורם ו... כן. והכל קל, אבל... לא, זה היה מלחיץ, זה היה מפחיד, רעתי מפחד, באמת, אני עכשיו לא צוחק, כן. זה היה מפחיד גם, זה, גם הסולמות והמניירות של המוזיקה האתיופית היו מאוד מאוד, זה מצחיק להגיד זרים לי. כן, זה עזר לי, ומהמקום של לשיר את זה, אתה צריך לשיר את זה, לא יודע, מאות פעמים בשביל להתחיל להבין בעצם את הסולמות, את המניירות, ואני עדיין לא מרגיש שאני הזמר האתיופי ששר את המוזיקה האתיופית הכי טוב בעולם, אבל אני היום הרבה יותר מתחבר לזה, מרגיש יותר טבעי. אבל זה היה תהליך מאוד ארוך, גם מבחינת הדיקציה של המילים, מאוד פחדתי איך אנשים יגיבו לזה, בעיקר בני העדה האתיופית, והייתי מאוד לחוץ. ועם המחמאות והפרגונים בא הביטחון. ועכשיו זה מרגיש לי מאוד טבעי בעצם. אני גם כותב כבר באמרית. הרבה דברים שאני כותב הם באמרית, בשפה האמרית. וואלה. יותר, כן, אתה תהליך. מרגיש יותר בנוח לכתוב באמרית או יותר בנוח לכתוב בעברית? או באנגלית? אני לא יודע במה יותר נוח. אני כל פעם, זה תקופה, זה כל פעם משתנה. התחלתי לכתוב באנגלית בהתחלה. ואז כתבתי קצת באמרית, ואחרי זה כתבתי בעברית, וגם יש דברים בעברית שכתבתי ומשמיעים לי בבית, ככה עם פרטיים שלי, ואני משמיע קצת לחברים, וכיף לי ואני נהנה, ומתישהו אולי זה יצא החוצה, אבל כרגע כתבתי תקופה בעברית, ועכשיו אני שוב פעם חוזר לאנגלית, ואני לא יודע, זה פשוט מה שאתה מרגיש ומה שבא. אשכרה. כן. ואם כבר ציינת ש...
עלית לארץ וברחת קצת מהאמרית, ברחת כאילו מהשורשים, מה שנקרא. כן. איזה מוזיקה אז שמעת בבית? זה התחיל עם רגעי בהתחלה. זה היה רגעי, רוץ רגעי, בוב מרלי. ואז היה את כל ההיפ-הופ, היה את מהפכת ההיפ-הופ ב-90's, זה היה The Chronics, זה דוקטור דרי בא עם סאונדי וכולם היינו, וכל היום הייתי ככה. ואז שמעתי דאנסול בכלל, תקופה, ואחרי זה היה פתאום בלוז, ואחרי זה היה פאנק, וזה היה ג'אז, ו... תכלס, כאילו, אין... אנשים אוהבים להגיד, כאילו, זה מוזיקה טובה, זה פחות טובה. אין דבר כזה. יש שיר טוב ויש שיר לא טוב, ככה אני רואה את זה. ויש שירים שהם מיינסטרים שאני אף עליהם, ויש שירים שהם במוזיקה, לא יודע, מגאנה או מניגריה שאני אף עליהם, ויש שירים במזרחית שאני ממש אוהב. אני לא, כאילו, קשה לי להגדיר את הדבר הזה. זה פשוט נהנה, ומה שנוגע בי עושה לי טוב, אני זורם איתו. אני לא מנסה לקטלג את זה ולהגיד, "טוב, זה לא טוב, אתה לא להקשיב לזה." אז ככה גם אני עושה את המוזיקה שלי. ואם כבר ציינו בהתחלה את זבולון דאב סיסטם. התחלת שם בעצם בתור הסולן. כן. אבל הייתה לך קריירה מוזיקלית לפני. תמיד שרתי. תמיד, זה משהו שתמיד ידעת שזה מה שאתה רוצה לעשות, אני טוב בזה, זה מה אני אעשה. לא, זה הפוך. באמת? תמיד לקחתי זה וזה משהו טוב, יאללה, נו, ומתישהו אני כבר לא יהיה מוזיקאי סוף סוף, ואני אעשה עסקים, ויש לי מלא כסף, יהיה טוב. וזה פשוט, זה לא עזב אותי, זה בחר בי, אני לא בחרתי בזה. זה משהו שהיה קשה לי להודות בזה עם הרבה מאוד שנים, והגעתי למסקנה רק לפני מספר שנים, שזה גם עם זבולון, כאילו זה היה, הייתה לי עבודה יומית, והיינו מופיעים, אבל זה לא היה המיין שלי, זה לא היה, רק עכשיו שהתחלתי את הפרויקט שלי, הגעתי למסקנה שזהו, לא יעזור לך שום דבר. אתה לא יכול לברוח מזה. You can run, but you can't hide. נכון. וזה, זה הנקודה שהגעתי אליה, וזה מה שאני עושה עכשיו. אז לפני שאני ככה, שניכנס ממש לתוך השיחה, כי יש לי מלא שאלות לשאול אותך על זה. איזה שיר תנגנו לנו? נתחיל עם שיר שנקרא היילוגה. זה הסינגל הראשון שהוצאתי בתור גילי יאלו, בתור הפרויקט הזה שנקרא גילי יאלו. מה הפירוש שלו? היילוגה זה מילה אחת בעצם לבוא ולהגדיר הרבה מעשים, הרבה תכונות טובות אצל בן אדם, תכונות חיוביות. אתה חכם, אתה מוכשר, אתה לוחם, אתה נועז, אתה מקסים, אתה יפה. כל זה במילה אחת. אין לנו מילה כזאת בעברית. אין. אז בואו נביא אותה באמרית. מגניב ממש. כן. ספיצ'לס. אוי. Can't let them play with our lives. Every moment has an opportunity. They made us doubt our essence. In this moment, there's no security. Don't give them the key to our minds. That's what defines our humanity. Yeah. There is a word that people used to say, I don't hear it anymore, unity. They handcuffed you to the screen of the fools. You don't have the right to think or make a move. Now it's the time to run away. Listen to what I say. Hailoga, hailoga, yeho, hailoga, hailoga, oh, hailoga, yeah, technology, hailoga, hailoga, oh, hailoga, teva valuna, hailoga, hailoga, oh, hailoga, hailoga, yeho, hailoga, hailoga, oh, hailoga, hailoga, yeho, hailoga, hailoga, oh, hailoga, yeah, technology, hailoga, hailoga, oh, hailoga, teva valuna, hailoga, hailoga, oh, hailoga, hailoga, yeho, Hailoga, hailoga, ho. They banish the music that we play. They are vandalizing our culture day by day. Making our leaders look like fools. Ignoring our history in the schools. Say, don't give them the key to our minds. That's what defines our humanity.
There is a word that people used to say, I don't hear it anymore, unity. A lasting fire burning in our soul. They feel this power, so they keep us small. Brothers and sisters, can't you see? Only unity can set us free. Hailoga, Hailoga, Yeho, Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, yeah, technology, Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, Tevawaluna, Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, Hailoga, Yeho, Hailoga, Hailoga, oh. Hailoga, Hailoga, Yeho, Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, yeah, technology, Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, Tevawaluna, Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, Hailoga, Yeho. Hailoga, Hailoga, oh. Aragovas, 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 Antam Govas, Anchim Govas, Ulum Govas, Aragovas, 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 Aragovas. Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, yeah, technology, Hailoga, Hailoga, oh Hailoga, Hailoga, yeah, Hailoga. Hailoga זה בעצם אמרת מכלול של תכונות טובות לבן אדם. כן. איך אין לנו מילה כזאת בעברית? בדיוק. איזה לא יפה, איזה לא סבבה. לא, אבל יש לנו עכשיו. אנחנו יכולים לעברת אותה כמו שעברתנו מלא מלא מילים מכל מיני מדינות בעולם. אז אפשר לעברת גם אותה. תגידי באדם, Hailoga. Hailoga. כן. אז זבולון דאב סיסטם, זאת להקת פאנק רגי, כאילו יש לה כזה מצד אחד, כמו שאמרת מקודם, שמעתי ככה ושמעתי ככה ושמעתי את זה ושמעתי פה ושמעתי שם, מאוד קל לי להתחבר כאילו להרכב, שאתה אומר, גם הוא בעצם מורכב לך מכל כך הרבה אנשים, א', זה הרכב ענק, וגם יש לך מלא דעות, וסיימון פה כאילו יכול להעיד את זה, הוכחה שלא פתאום תגיד משהו אחר. כן, כן. איך היה לעבוד בהרכב כזה גדול? אתה רוצה להגיד כמה מילים, סיימון? אתה מוזמן. כן, זה היה הרכב של 8 אנשים. בעיקר האחים סמילן, הם ניהלו גם הניהול המוזיקלי והניהול באופן כללי, הם טיפלו בזה. ו... הסגנון הוא בעיקר רוץ רגע, זה בעיקר השנות... ההשפעה העיקרית משנות ה-70 של הרגע הג'מייקני השורשי, הכי שורשי שיש. וכן, היו עוד השפעות, קצת פאנק, קצת של סול, אבל ההשפעה העיקרית רגע ג'מייקני. ואז בשלב השני כבר של זבולון נכנס העניין של המוזיקה האתיופית, ואז בעצם האלבום השני היה מבוסס בעצם על הכל על מוזיקה האתיופית. מעניין למה. מי שלא רואה בפייסבוק לייב כנראה. מי, של מי היה הרעיון להכניס מוזיקה אתיופית? אני, זאת אומרת, אסף ודיבר אסף סמילן, ואני בדיוק הייתי בשלב מסוים בחיים שלי, ובאמת היה מעניין אותי, והיה איזשהו קטע שישרנו באולפן ושמענו קצת מוזיקה אתיופית, והיה איזה שיר של זמר בשם מולוקן מלסה שנקרא תנש כלי בילאי, ואפנו עליו. ואמרנו, בוא נעשה את זה עם זבולון. ומה שקרה זה שבהתחלה היה פחד. איך אנשים יגיעו לדבר הזה? כי עד לפני זה היינו שרים באנגלית. ובהופעות פתאום זה היה להיט. זה היה השיר הכי הכי, כאילו וואו. ואנשים פשוט רקדו וזה שחרר אותי את האמת. הייתי מאוד, מאוד, מאוד פחדתי מהנקודה הזאת. ושם דווקא על הבמה זה שחרר אותי וזה הוציא ממני משהו ש... לא הכרתי בעצם על עצמי אפילו, שהתחלתי לשיר באמרית, ואז פתאום אתה רוקד עם הכתפיים, ואתה מרגיש מאוד גאה, וזה היה, זאת הייתה נקודה משמעותית בחיים שלי. בהופעות של זבולון, שהתחלתם להופיע עם מוזיקה אתיופית, הרגשתם באיזשהו אופן אפילו הבדלה בקהל, בין הקהל מהעדה האתיופית לבין קהל כאילו... שפשוט שומע מוזיקה שזרה לו. לא, זה היופי. שזה פשוט מוזיקה. זה בדיוק העניין, מוזיקה מאחדת.
מתי אנשים יבינו שהמנהיגים של העולם צריכים להיות מוזיקאים? זה יהיה לכולם הכי טוב. זה נכון. לא, זה מעניין, כי אני נורא קל לאהוב מוזיקה כשאתה מבין על מה הם מדברים, כשאתה מבין מה עומד מאחורי זה, וכשאתה לא מבין מה זה אומר, גם אם זה בצרפתית, ספרדית, רוסית, יש אנשים שזה נורא קשה להם. אלא אם כן אתה מסתכל על מוזיקה במכלול... בואי נגיד דבר כזה, אני חושב שגם כשהיינו ילדים, אז היינו שומעים מלא שירים באנגלית, ואז נראה לי, היה מלא מלא כזה, לא יודע, קוקו ג'מבו. מי היה מקשיב למילים? ברגע שמשהו גורם לך לזוז, סתם אני זורק את זה, אבל ברגע שמשהו היה גורם לך לזוז ולרקוד ולשמוח ולשיר עם זה, או משהו שהיה נוגע בך ומרגש אותך, זה היה נוגע בך. אין... זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. אני שומע מלא מלא דברים שאני לא מבין, וגם שהייתי ילד, אני חושב שלא הבנתי באמת אנגלית שבוב מרלי שר, I wanna love you and treat you right, אז לא הבנתי מה הוא אומר אפילו, ובתור ילד בן 8 או 9, הייתי מכיר את כל השיר הזה בעל פה, במלא טעויות, אבל עדיין הייתי מכיר את השיר בעל פה. אתה מעוות את המילים ועושה מהם איכשהו... אגב, עד עכשיו יש כמה מילים שם שאני כזה, לא שר נכון, אני בטוח, כאילו. כן. מצחיק. כן. והשילוב בין מוזיקה אתיופית למוזיקה טרגי זה משהו שנשמע כאילו מצד אחד... אובייס? מצד אחד זה אובייס וזה די נפוץ. כן. מצד שני זה נשמע סופר לא נפוץ, זה כאילו הכי לא אובייס. לא, זה כאילו האובייס לחשוב שזה יהיה אובייס, אבל בעצם זה לא. זה לא אובייס, אני אסביר גם למה, כי מוזיקה טרגי היא בעיקר במה שהיינו עושים... ה-early 70's הזה היה איזה סאונד מסוים, גרוב מסוים, הטיפוף היה מסוים, זה היה מאוד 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 מתאים לג'מייקה. וזה לא המוזיקה טרגי, נגיד, יש גם באתיופיה מוזיקה טרגי, אבל זה שונה לחלוטין ממה שהיינו עושים כלהקה. ולהביא את ג'מייקה ואימרג'ית ולאחד את זה עם אתיופיה, זה היה מאוד מעניין. זה היה מאוד מעניין, כי סתם הרגע הוא צ'ופ כזה, טום, צ'ופ, טום. והקצב האתיופי הוא... מהיר יותר. כן, הוא כפול בעצם. והצ'ופ הוא פה על זה. וזה היה, בהתחלה זה היה מוזר לי, כי הצ'ופ כזה מביא כזה, הוא מאוד מאוד לייזי, עצלן. והאתיופיה זה הכי אנרגיה, דעת, זה כמו רכבת נוסעת, כאילו, והצ'ופ כזה, אוקיי. אבל איכשהו זה התחבר, וזה היה מעניין, וזה היה ממש ממש כיף. כן. זה מעניין בטירוף. כן. האמת שבפרויקט סולו שלך עכשיו, יש שירים שביצעת אז עם ההרכב. יש שיר אחד באלבום בעצם, שהייתי מבצע עם ההרכב, עם זבולון. זה הקאבר שנקרא סאבסם, אחד מהשירים שהייתי עושה בזבולון. כל השאר זה שירים קוראים בעצם שאני כתבתי ועוד חברים כתבו איתי. ואם את רוצה, אנחנו יכולים לנגן אותו עכשיו. אני ממש רוצה. אוקיי, בוא ננסה. אז זה סאבסם. كنفرون يسموت ودا جاي الرسم لما الكام فكرنيا انددك ناتو فقك تاكور سنو تبيل الكانجتو اقرين كاقون نسي درس نمتين سمين نملس عنشين قجوش ندافس قلاينا يدسس فكر بني لا ينقس يعني سبسب لمد وردد رقا تقا يانتوني بني يانتوني بني كاقون شارقيني يانتوني بني يانتوني بني يا قرش لجنني ولولوي كل بلا انت فاكلنيم ساي شي تنكنيا اكرت لنيم بكال رسافيه لما تونس وسن يا سلفنا هولون يا متى دكن او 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 او
كغون سيدرس نمسين سمين تاملس عنشين قجوشن درافس غلاين اركيو درسس فكر بانيان لاين قس يعني سبسب لمد وردد رقا تقا سابي سامارجيني سابي سامارجيني يا قرش لجنني سابي سامارجيني سابي سامارجيني يا قرش لجنني يا توني بيني يا توني بيني كدوني شارجيني يا توني بيني يا توني بيني يا قرش لجنني ورا لاي זאת מוזיקה שפשוט גורמת לי לרצות לרקוד, זה כאילו, זה ככה, זה וייבים כיפים. כן. איזה שידור, איך אני אוהבת את השידור הזה. יס. אז איך הגיע למעשה העבודה בתור פרויקט סולו? מתישהו הגעתי למסקנה שזהו, אני מוכן. כאילו, היית צריך להבשיל קצת? כן, הרבה, לא קצת. קצת הרבה. כן, זה קצת הרבה, לפעמים כזה יותר מדי בשביל. אבל כן, הגעתי לאיזושהי נקודה שאמרתי, זהו, אני מוכן, אני רוצה, והתחלתי להרגיש איזשהו דחף וצורך לעשות את זה. היה לי הרבה, פחדתי הרבה, כי אתה כותב, ואתה מלחין, ואתה עובד על כל כך הרבה, על פרויקט סולו ראשון שלך, ויש לך הרבה פחד מביקורת, וסביב המוזיקאים שאתה עובד מולם, וכולם מוכשרים אחד-אחד, והם מדהימים. והתחלתי להניע את זה פשוט. עם איזה מוזיקאים עבדת פה? עבדתי עם בנו הנדלר, שבהתחלה עבדתי איתו, שהוא אדיר, בסיסט אדיר, מפיק מוזיקלי אדיר. את השיר היילוגה הראשון שעשיתי, זה היה ההפקה שלו בעצם, שיוצאנו כסינגל. ועם הזמן הכרתי את אורי ברונר כינורות, שאיתו עבדתי בעצם על כל האלבום, שהוא סולן להקת איש בומפם, סולן להקת בומפם, ואוזו בזוקה. מוכשר טירוף, גם נוצרה מערכת יחסים מאוד טובה וחברות טובה. ושנתיים, עבדתי שנתיים על האלבום, תוך כדי כבר מההתחלה התחלתי להופיע פשוט. כי זה היה, כבר ברגע שהבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות, אז התחלתי להופיע, ותוך כדי הבאנו עוד שיר, וכתבתי עוד שירים, והיו שירים שנכנסו ויצאו וזה, ואז בסוף הגענו לזה 10 שירים שאמרנו, טוב, אלה השירים, ושיחרנו את האלבום הראשון. ואגב, שיחרנו את האלבום הראשון ממש לפני שבועיים, וזהו, כבר הספקתי להיות בצרפת באיזה פסטיבל מאוד מאוד גדול, שנקרא טרנס מוזיקל, מול 7,000 איש, היה אדיר, וחזרתי לפה לפני 4 ימים, ועכשיו אני הולך לעשות ההשקה במועדון הברבי, שזה יום רביעי הקרוב. ויהיו שם אורחים, אורי ברונר כינורות יהיה שם המפיק והגיטריסט והזמר, וקרן דן שעשיתי את השיר שנתחן אצלנו פה בפלייליסט. כן, שנקרא אפריקה. ועבדתי בריון, סקסופוניסט מחונן, אדיר, זמר, מוזיקאי שמורה, וגם מנגן סקסופון אצלי באלבום. וזו הייתי חגיגה גדולה. ויהיו דיסקים, ויינלים, כאילו, וואו. ואיך ההרגשה להתראיין ברדיו צרפתי, לעומת הרדיו בישראל? האם אתה מרגיש שיש איזושהי נוקשות שקיימת ברדיו פה או שם? האם זה קיבוע מוזיקלי מסוים שהם כאילו, זה הז'אנר, אני יודעת שאתה לא אוהב את ההגדרה הזאת, אבל כאילו זה הז'אנר וזה מה אנחנו משדרים וזה מה תופס? לא, ממש לא, אני חושב ששם אפילו יש פתיחות יותר גדולה מאשר פה. וואלה. כן. ואיך להופיע שם ולא... אדיר, תראי, זה פשוט... אין מה לעשות, המדינה שלנו היא כמו עיר אחת באירופה. תכל'ס זה נכון. אין מה לעשות, כאילו הדבר הכי גדול שאתה יכול לעשות במוזיקה שנקראת אינדי, ונראה לי שאני, איך שומעים כבר מהגדרות, אז זה מה שאני עושה, אז אינדי נגב. כן? ושם זה הרבה יותר גדול, שם יש פסטיבלים בלי הפסקה, בכל עיר יש פסטיבל, ואני חושב שגם העיריות והממשלות תומכות יותר בארגונים תרבותיים,
ופשוט אין לזה סוף. וכמובן שיש תמיד תמיד את המבט הזה של מעבר לים, והיית רוצה לעשות הרבה מעבר לים, כי אתה מבין ששם אתה באמת, יש סיכוי שאתה יכול לפתח קריירה מוזיקלית גם בתחום הזה, שהוא לא בדיוק מיינסטרים ולא בדיוק השפה שכולם מבינים ולפעמים ו... וגם אני חושב שהעניין של הישראליות, בעיקר ברדיו, זה מאוד, מאוד משפיע, זאת אומרת, בשפת השאר. כן. כרגע אני לא שר בעברית. וכן, משדרים מלא מלא דברים שלי ברדיו, אגב, שזה, אני מברך על זה. אבל, פו. כן, אבל עדיין זה הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. יש באמת הרבה אומנים שעכשיו מצליחים, שזה קפה שחור חזק, וזה זו הוויבה שגם הם היו פה והתארחו, וגם סטרדה. נכון. עכשיו, היית נשוי לשלוש שנים, זה לא סוד. כן. השאלה שלי היא, היא פרצה בבום. כאילו, הפריצה שלה הייתה ענקית. כן. האם זה משהו שדרבן אותך להגיע לפרויקט סולו, או שזה תהליך שעברת אותו כאילו בנפרד? אני חושב שזה חלק מזה. זאת אומרת, התחלתי לכתוב לפני הפריצה שלה, אבל זה שהייתי קרוב לתהליך, אז ראיתי, ומשם אתה לומד. וכמובן, זה השראה, היא השראה, כן. אז איזה שיר תנגן לנו עכשיו? ניקח את זה קצת יותר רגוע עכשיו, ניקח את זה לניו לייף. יאללה. כן, יאללה. רגע, שנייה, נסדר את זה. They say a storm is coming, I say we'll let it come. The wind is blowing and humming, ain't got no way to run. They say the sky is falling, I won't catch it soon. And if the roads are turning, let the earth rise under you until the sun will shine and light up. I'll rise out of the darkness, a new life will rise. They say the stars are swimming, and yet we do not hear. Well, I guess it's our nature, don't let them disappear. They say a storm is coming, I say, well, let it come. The wind is blowing and humming, ain't got no way to run until the sun will shine and light up. I'll rise out of the darkness, a new life will rise. There is no use in waiting when everything around you is fading. There is no use in understanding, there's no beginning, no ending. Shine and light up. The sun will shine and light up. Until the sun will shine and light up. I will rise. יורה בין תחומי
106.2 FM הרדיו החינוכי של מרכז הבינתחומי לכל ישראל 106.2 FM שבתם איתנו לקוצב יצירה מקומית ברדיו הבינתחומי אני המתמלל איתי כאן באולפן גילי ילו וסיימון אני לא יודעת שם משפחה שלך סיימון נחום נחום? נחום מאיפה המבטא שלך? אני איטלקי במקור. באמת? כן. אז איך אתה הגעת להרכב? וואו. אני בכלל לא הייתי מוזיקאי. מוזיקה זה היה תחביב בשבילי רוב חיי. עליתי לארץ בגיל איזה 19. וואו. כן. למדתי באוניברסיטה, ביולוגיה בכלל. הייתי בתחומים אחרים לגמרי. ואז, אבל תמיד היה לי תחביב, תמיד אהבתי רגעי. והאמת הכרתי את הלהקה זבולון דאב סיסטם, הכרתי אותה בתור קהל, הייתי בקהל שלהם, ואיכשהו התחברתי למוזיקאים עוד הרבה לפני שגילי הצטרף, כשעוד היה להם סולן תימני. יש פה סיפור מצחיק. תימני. יש פה סיפור מצחיק. תומר הררי. זאת אומרת, הכרתי את סיימון, ואני כזה, היה לי תקופה שלא הופעתי, ואמרתי לו, סיימון, תגיד, אולי אתה מכיר איזה להקה וזה, ואז הוא אמר לי, תשמע, יש זבולון דאב סיסטם, הייתי אצלם, והוא עושה איזה אודישן, והלכתי, תבדוק גם מה קורה, אולי תעשה גם אתה אודישן. ועשיתי אודישן, זה היה לפני 10 שנים, נראה לי. שמונה שנים. עשיתי אודישן, הלכתי, דפקתי בדלת, ופתח לי בחור ג'ינג'י, ממש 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 לבן, אמרתי, מה הקשר שלו לרגי? וזה, ומה שקרה, אז פשוט ניגענו את, הוא אמר לי את השיר, שיר, שרתי את Redemption Song, וכאילו, פשוט... ואז מפה... It was meant to be. מפה, כן, מפה זה כבר קרה. ואז הוא אמר לסיימון, תשמע, אנחנו צריכים גיטריסט, אז קרה שפתאום שנינו בהרכב. כן. דברים קורים טוב. דברים טובים באים ביחד. באים בזוגות. נכון. אמרת שעכשיו אתה מרגיש הרבה יותר בנוח לשיר ולכתוב באמרית. כן. אתה מרגיש גם שלקחת איתך מזבולון דאב סיסטם, את ה, כאילו הקו המוזיקלי והאנרגיות והווייבים האלה על הבמה גם עכשיו בפרויקט סולו? אני חושב ש... זאת אומרת, האנרגיות והווייב על הבמה זה אני עם עצמי קודם כל. ובזבולון למדתי הרבה מוזיקה, אני אגיד את זה ככה. דווקא מהמקום המוזיקלי, כי אני בן אדם שמגיל 4, בן אדם עם הרבה אנרגיה, הרבה וייב, זאת אומרת, כבר בגיל 5, יש כזה מנהג אצל האתיופים, שאם אתה רוקד, אז נותנים לך כסף. כבר בגיל 5, הייתי הולך לחתונות הרים שלי לרקוד, לעשות להם עם הכתפיים, וגידו, הייתי ילד חמוד, קח 5 שקל. אז כאילו, לא התביישתי אף פעם. זאת אומרת, אף פעם לא התביישתי מהמקום הזה של לרקוד או לשיר מול אנשים. ודווקא ככל שאתה מתבגר, אז אתה מתבייש יותר, ואתה שופט את עצמך יותר, ואתה פתאום הרבה יותר בלחץ, ופתאום אכפת לך. והמקום הכי טוב שאתה יכול לקבל זה המקום הזה שאתה עולה ללא ביקורת. אז האנרגיות והווייב תמיד היה לי, ואיכשהו נראה לי עם הניסיון, אז פיתחתי את זה. וכשבאמת חזרת כאילו לשורשים, מה שנקרא, איך היו הפידבקים מהסביבה? איך המשפחה שלך קיבלה את זה? אבא שלי לא... אבא שלי באמת בן אדם מדהים, אבא מדהים, אבל... אבל כשמדובר במוזיקה, תביני, באתיופיה אין בעיקר כפרים, וזה, אין במות גדולות, ואין, אין לו, איך אני אסביר? זה way of life, זה דרך חיים מוזיקה. זה, אתה יודע, אתה נולד למשפחה של מוזיקאים, שהאבא של האבא של הסבא של הסבא של האבא שלך, הוא גם היה מוזיקאי. בדרך כלל אתה תתחתן עם גם מישהי כזאת שהיא מוזיקאית, שמנגנים ברחוב, שרים כמה שירים בחתונות, ומקבלים כמה גרושים, כאילו, וזה המהות חיים שלך. זה התפקיד שלך בחיים, זאת אומרת, אתה נולדת לתוך זה. ואז שאמרתי לו שאני הולך לשיר, והוא אמר לי, כאילו, אבל זה לא מקצוע. ולא ישכח, באתי לו עם צ'ק ראשון אחרי כזה הופעות, וזה אמרתי לו, אבא, הנה צ'ק שעשיתי ממוזיקה, והוא לא אמן לי, הוא אמר לי, מה? שילמו לך בשביל שאתה שיר? אמרתי לו, כן, הוא אמר לי, לא, אני לא מאמין לך. אין מצב. אז זה אבא, ואמא היא יותר... אמא יותר פרגנה לי לזה, היא כל הזמן, כאילו, מה שעשיתי היא מאוד שמחה עליי, באה להרבה הופעות שלי, אבא שלי בא להופעה ראשונה רק לפני שנתיים בערך. וואלה. ראש הופעה ראשונה שלי עבר, הוא ראה אותי נראה לפני שנתיים, ואני נשאר מגיל 9, כן? אבל כן, אני מבין, כאילו, זה דרך חיים אחרת, תפיסה אחרת,
אמא שלי בשוק שאני שר באמרית, זה אני יכול להגיד. כולם בשוק שאני שר באמרית. אף אחד לא חשב שאני הגיע למקום הזה שאני אשיר באמרית. זה כן. הם הופתעו מזה שחזרת לשיר? ככה? או שהם, זה היה משהו שכאילו רק עניין של זמן עד שתחזור לשיר באמרית? הם הופתעו לגמרי, אני חושב. הם לא עושים מזה ביג דיל מבחינתם, אבל הם הופתעו. זאת כאילו, את יודעת, סך הכל ברחתי, וגם לא דיברתי איתם באמרית, ופתאום כשהתחלתי לשיר באמרית, אז גם התחלתי לדבר איתם באמרית. ואז לקבל כאילו... ואז זה מקבל משמעות אחרת, כן. השיחה הזאת באמרית, כאילו, באמת שזה משמעות אחרת. לא נשחקה לך. זאת אומרת שהם גם בעברית שלהם היא לא עכשיו הכי טובה בעולם, אז איכשהו יש להם כאילו באמרית יותר self-expression, הם יכלו לבטא את עצמם הרבה יותר נכון, שאני אבין מה הם רוצים ובדיוק למה הם התכוונו, כי זה לא שפת האם שלהם. אז זה משמעותי בשיח שלך עם ההורים. ויצא לך לחזור לאתיופיה מאז שעלית לארץ? כן, חזרתי לאתיופיה פעם ראשונה אחרי 30 פלוס שנה. וואו. לפני כמה חודשים. וואו, איך היה? כולם מצפים שאני אגיד, וואו, אתם לא מבינים וזה. לא, תענה בכנות. וואו, אתם לא מבינים. לא, אבל הייתי מאוד לחוץ מלהגיע לשם. נסעת לבד? נסעתי עם צוות, אני אספר לך. היה לי איזשהו כזה, פחדתי שהמחשבה והחלום שלי על אתיופיה, שאני כזה מדבר עליו כבר כמה שנים, אתיופיה, ובטח מדהים שם, וזה שם, וזה שם, ובטח באתיופיה זה לא ככה כמו בארץ, וזה... פחדתי שאני אגיע לשם ואני אתאכזב. וגם בטיסה הייתי לחוץ, ונחתתי, והיו שם מלא אתיופים. ובאמת, הרגשתי... מהרגע הראשון שנחתתי, אני לא מגזים, הרגשתי בבית. זה קורה. אגב, אתה לא חייב שיהיה לך בית אחד, כאילו, home is where the heart is, my heart can be here, there and there. זה בסדר. כאילו, אנשים כזה שגעת בבית, אז אתה לא? לא, אני ממש מרגיש בבית גם בארץ. אבל גם שם הרגשתי מאוד בבית, השיחה זרמה לי, האנשים זרמו לי, התרבות, הרגשתי שכן, אני, כל מה שאני רואה בבית בעצם קורה שם. ואדיס אבבה היא עיר מדהימה. לא יצא לי לצאת הרבה מחוץ לאדיס. סילמנו כזה... עכשיו, לא נסעתי לבד, נסעתי עם צוות צילום. כי הייתה לי סיבה כזה לבוא ולהגיד, טוב, אתה חייב לנסוע לאתיופיה, אין לך ברירה, אתה צריך לעבוד. אתה לא יכול לברוח מזה. עוד פעם, אז... על הדרך תופר את הנסיעה הזאת. מה, אם כבר אתה שם, כאילו. מה, לא תצלם? מה, לא תתעד? מה, לא תעשה קליפ? יודעת. האמת שראיתי אותו, כן. וזה קליפ עם אנרגיות שכיף לראות אותו. קשה לי קצת לבטא את השם שלו, כי קצת כאילו לא קלטתי איך לבטא אותו, מודה. כן. אבל זה כיף, זה כיף לראות את הילדים, וזה כיף לראות את המורגדים, וכאילו הם מלא שמחת חיים. כן. שזה משהו שהוא פחות נפוץ בארץ, פחות כאילו תצלם עכשיו קליפ שיראה לך אותנטי, ו... ילדים התחילו לרקוד לך כזה בתל אביב בצורה מאוד... כן, אני חושב שעם הקדמה ועם זה אנחנו נהיים אדישים לדברים הכי פשוטים בחיים. זה אחת הבעיות שלנו. ככה אני... עוד פעם, זה אני. המקום הזה שיש להסתפק במועט, כאילו איזשהו השיר השמח בחלקו, זה משהו שאני ראיתי את זה שם וראיתי את זה אצלם. זה היה יפה. ואם הקדמה, אנחנו בעצם פחות, אני אתן דוגמה, גם את העלייה האתיופית, אני זוכר שהייתי ילד בחתונה, לא היה דבר כזה שבאדם יושב, אין דבר כזה, זאת אומרת, איך שמתחילה החתונה, 4, 5 שעות, 8 שעות, 10 שעות, אנשים באקסטאזה, בטרנס פשוט. מתקרחנים על הרחבה. בטרנס, אין, מהקטן, מהבן 5, עד הבן 80. ועם הזמן, אחרי כמה שנים, היום שאני הולך כבר לאירועים שגם אתיופים, אז יש את החבר'ה שמרימים ויש שמחה וקצב וזה, אבל כבר 60-70 אחוז יושבים כבר, או 50 אחוז יושבים. זה בדיוק מבטא בעצם את המקום הזה של ההבדל בין שעלינו לארץ ואיך שהיינו ומה עכשיו. זאת אומרת, אולי נוח, יותר נוח, אבל לא בהכרח שאתה... שמרתם על האיחוד הזה. כן, משהו במינימליסטיות הזה עושה לך טוב לפי דעתי, יש מצב. גם החוסר המודעות שלך מהעולם מסביב, זאת אומרת, היום אולי כבר כולם מודעים באפריקה מה קורה במערב וזה. אם אני אז בזמנו, מי היה יודע בכלל מה קורה, לא יודע מה, 5 קילומטר מהמקום שהוא נמצא בו.
לא היה מסכים, לא כלום. אין חשמל, אין זה, כאילו, הכל כזה, מים מהנהר, את יודעת, זה הכי, הכי בייסיק והכי זה שיש, וזה עדיין מדהים, זה היה מדהים. לראות האנשים ככה שהם כל כך שמחים, וכל הכפר צוחק ומדברים ושיחות וכיף, כאילו, ואגב, גם לא תכננו לצלם את זה ככה. זאת אומרת שהרעיון היה משהו מאוד מבוים, לבוא עם דראון מלמעלה, ואני שוכב בכפר, זה היה שוק כזה שאני שוכב בשוק, והדראון עולה למעלה ומצלם אותי. ומה שקרה בפועל זה שזה לא נראה טוב. יש לך כל כך הרבה ילדים חמודים שמתרוצצים שם. צילמנו כזה תוך כדי כזה סתם, הצלם צילם אותי תוך כדי כל מיני דברים שלא קשורים, זה לא היה מתוכנן. אז פשוט לקחנו כל מיני דברים שנגזרו ועשינו מזה קליפ, וזה יצא קליפ מדהים. האמת שיש איזה משפט שאמרת אותו בריאיון, שמאוד התחברתי אליו, כי הוא מאוד יפה, והוא מאוד פשוט גם. שהדבר הראשון שצריך לעשות הוא קודם כל להתייחס לעצמך כשווה, אתה מול עצמך, ואחר כך הגיע הכוח להתמודד עם הסביבה. נכון. איפה אתה מוצא את זה בא לידי ביטוי במוזיקה שלך? הרבה אנשים אומרים לי, תשמע, גם כל מיני יועצים כאלה של, שאני עובד איתם, הוא תשמע, אתה צריך לעשות מוזיקה אמרית. למה? בגלל כאילו השיוך הידתי? תסתכל, תסתכל עליך. כן, אתה אתיופי. אתה צריך לעשות מוזיקה אמרית. זה יושב עליך הכי נכון, ויושב עליך הכי טוב. בסבבה. אני מקבל, כאילו מצד אחד זה מחמאה. מצד שני, לא בא לי לעשות רק מוזיקה אמרית, בא לי לעשות מה שבא לי. אני עושה מה שבא לי. אני לא חושב, אני מנסה לא לחשוב על המקום הזה של, של אתה שייך לפה, והוא שייך לשם. לא לקטלג. לא לקטלג. א', לא לקטלג. ב' זה גם איפשהו, גם בעולם של היום, עם כל העלייה של מה שנקרא ימין, אז אנשים באמת מפחדים כל כך על המדינות שלהם, שאנשים פולשים לנו למדינות וכאלה, ואני אישית לא מאמין בגבולות. אני לא חושב שצריך להיות גבולות. בעיקר לא בעולם של היום, שכבר גבולות מתשתשים בעולם הדיגיטלי, במדיה החברתית. אתה מדבר עם באדם שנמצא באפריקה, אתה מדבר עם באדם שנמצא בגרמניה ובאוסטריה וכאלה, ועדיין אנשים כאילו שמים גבולות לאנשים שכולם נסים לחיות יותר טוב. כן? אנשים במשך אלפי שנים בזזו יבשת, ועכשיו שהאנשים האלה כבר מכירים יבשת אחרת, כי בזזתם ולא נשאר שם כלום, והם מבקשים להגיע ואומרים, תנו לנו לאכול, לישון, לשתות. הנה, אתם חיים טוב כי בזזתם מכל מקום. והם אומרים להם, לא, תחזירו ליבשת שלכם, זה כבר לא מעניין אותנו. זה נורא והיום בעיניי. זה נורא והיום בעיניי. ואני חושב שהעולם היה הרבה יותר טוב אם לא היו גבולות, ולא היו בעלויות על אדמות. אני יודע שזה נשמע כאוס, אבל הייתי נותן צ'אנס לכאוס הזה. זה משפט מאוד אמיץ ומאוד יפה להגיד. להאמין בעולם בלי גבולות זה... כן, זה נשמע, זה אני יודע, בטח כולם אומרים אותו, אחי, אתה חולם בהקיץ, כאילו, אבל אני עדיין חושב שזה הדבר... אני באמת מאמין שיש סיכוי שזה יקרה אם העולם ילך ויהיה יותר קטן כמו שהוא עכשיו. כי עכשיו העולם הולך ונהיה יותר קטן ויותר קטן ויותר קטן. ויותר זמין ויותר נגיש ויותר והרבה נגיש. יותר קל. מה, פעם היינו טסים פעם בשנתיים, שלוש לחול כזה, אני טס, מישהו טס לצרפת או לגרמניה, כולם מדברים על זה, כל השכונה מדברים, הוא נסע, הבן שלה נסע ל... כאילו, היום זה כבר, את יודעת, כל אחד, יש דקה 90 כזה, בא לך מחר לקפוץ סוף שבוע, אנשים קופצים, כאילו, זה משהו אחר. ותיתנו, ואני באמת, כאילו, מקווה שגם ייתנו את זה מהמקום הפוליטי של האנשים. ייתנו לאנשים לתאה איפה שבא להם, לחיות איפה שבא להם, לעבוד איפה שבא להם, לישון איפה שבא להם, כל אחד והיכולת שלו. והלוואי וזה יקרה, כי זה עולם הרבה יותר טוב. אני לא יודע מי בלגי בגלל שהעיניים שלו כחולות הוא בלונדיני, ואני לא יודע מי שוודי שהוא כזה. אני פשוט אגיד צרפתי, אבל אני לא יודע איך הוא נראה. אז בוא רגע, אני אשב, נדבר איתו, אני אבין מי הבן אדם. זה הרבה יותר יפה, בעיניי. זה מאוד יפה. איזה שיר תנגנו לנו? סלם. השיר שדיברנו בעצם עם הקליפ באתיופיה. Yeselami ulalitu nichawat iskadegatu inchafir iskatu atu yikatil destahewatu Yeselami ulalitu nichawat iskadegatu inchafir iskatu atu Yeah, I could tell just how to
የሰላም ይሁን ለሊቱ ንጫወት እስከ ደጋቱ እንጨፍር እስከ ጥዋቱ ይቅትል ደስታ ሕይወቱ የሰላም ይሁን ለሊቱ ንጫወት እስከ ደጋቱ እንጨፍር እስከ ጥዋቱ ይቅትል ደስታ ሕይወቱ ላይላሎ ላሌ ላሌ ላሎ ላይላሎ ላሌ ላሌ ላሎ ላይላሎ ላሌ ላሌ ላሎ ላይላሎ ላሌ ላሌ ላሎ እጅ ወደ ላይ እንደሰት ምንም ነገር ሳያስከፋን እየሰለልን እንጫወት ጭዋታውን እንደደምቀው ደስታችንን ይጨምረው ሰላማችን ያብልጽገው ዘላለም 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 የሰላም ይሁን ለሊቱ ንጫወት እስከ ደጋቱ ንጨፍር እስከ ጥዋቱ ይቅትል ደስታ ሕይወቱ ይቅትል ደስታ ሕይወቱ ንጨፍር እስከ ጥዋቱ ንጫወት እስከ ደጋቱ የሰላም ይሁን ለሊቱ Lai la lo la le la le la ro Lai la lo la le la le la ro Lai la lo la le la le la ro Lai la lo la le la le la ro Lai la lo la le la le la ro Lai la lo la le la le la ro Lai la lo la le la le la ro Lai la lo la le la le la ro ራሳችንን ያስናናን ተስፋችንን ያስፈፋን ምንም ነገር አይከፋን ከበረውን እየመቻን ራሳችንን ያስናናን ዘላለም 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 דפקתי את הסוף אבל סורי זה הכל טוב. אין דבר כזה לדפוק בלייב. לא. זה היופי. אוקיי. זה בדיוק מה שדיברנו לפני התוכנית. נכון, שזה הכי יפה. שאנשים מתחברים ללא מושלם, אז אני בכוונה עשיתי את זה. לא באמת, אבל נגיד שכן. לא באמת, אבל כמעט. אבל כמעט, כן. רציתי לציין ככה, שחיממת את בדי גיא שהופיע בארץ. כן. והופעת קיסריה, שזה כאילו שם ודבר במוזיקה הישראלית, להופיע באמפי פארק. כן. כזה בקיסריה. כן. ורציתי לשאול אותך, איך זה להופיע בקיסריה, לעומת להופיע בברבי, או בבסקולה, כאילו, מה... איפה אתה מרגיש יותר אני יכול בנוח? לתתך, אני יכול לתת לך את ההבדלים בין קיסריה לבין לבונטין 7, נגיד. אוף על זה. אוקיי. אני אישית... הרבה יותר קל לי באולמות, סליחה, במקומות קטנים, אפלים, עם מלא אשן עליהם. אפופים. אפופים. זה כיף לי. משהו באנרגיה עם הקהל הוא הרבה, הרבה יותר חזק. זאת אומרת שאני מופיע, אז אני מגיע ונותן אנרגיה. אני זורק לאנשים ומחזירים לי בחזרה. וזה איזשהו מעגל שמתחיל מאוד קטן כמו ספירלה, והולך וגודל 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 ככל שהאנרגיה... הולכת ועולה. כמו כדור כזה. כמו כדור כזה. עכשיו, פה אתה הרבה יותר משוחרר ואתה הרבה יותר חופשי. ולהופיע על במות ממש ממש גדולות, צריך לדעת לעשות את זה. זה אחד הדברים הכי קשים מבחינתי, כי אין לך את האינטימיות עם הקהל, מצד שני, אתה צריך למצוא את האינטימיות בתוך עצמך. ושהופענו שם, זה היה סולד אאוט, שזה היה מדהים. ואני אגיד כמה מילים רגע על בדי גיא. בדי גיא זה וואו. אני מעריץ שלו, ושהוא עלה לב, הוא בן 80, והקול שלו נשמע כאילו בן 25. זה לא יאומן, הדבר הזה. איך שהוא שר, האנרגיה, הקריזמה, הביטחון שיש לו לבמה, זה משהו פסיכי. זה היה בית ספר. וזה היה אדיר. ההופעה שלי הייתה, היה מדהים. זאת אומרת, סך הכל, גם, דעת, יש שם, לא יודע, 3,500 איש. ששומעים את מה שאתה שר, ומראים לך, ואהבו, ונהנו. אז זה מרגש, כאילו, המעמד הוא מאוד מאוד מרגש. אני חושב שעכשיו, בדי גיא די מזמן, לפני שנה פלוס, שנה
אני חושב שעכשיו יש לי הרבה יותר ניסיון, כי למדתי מזה, גם עשיתי כמה במות גדולות, לא פחות ואפילו יותר, באירופה, בקיצור, זה כל דבר בפני עצמו, כל מקרה בפני עצמו, פה אתה צריך להביא יותר אינטימיות, יותר החיבור שלך לקהל הוא אחר, ובמקומות יותר גדולים, אתה צריך להיות פרפורמר, כן? בלי קשר לאיך שאתה מרגיש את הקהל. כי לפעמים בינך לבין הקהל יש מחסום כזה שלא נותן לאנשים לעבור, שרק מהבמה למחסום יש לך, לא יודע מה, 10 מטר או 20 מטר. אז קשה להרגיש את הקהל איתך ב-100%, כאילו. אתה רואה אותו, אתה רואה שהוא זה, אתה רואה שהוא... אתה לא מרגיש אותו. זה לא מדויק, כאילו. אתה מרגיש רק בסוף השיר אם הם אהבו או לא, לפי הכפיים שלהם, כמובן. ומי הייתה, מי החלום שלך לעבוד איתו? איזה אומן, הרכב. וואו. הייתי רוצה לעבוד עם דמיאן מרלי. כן, זה יכול להיות מעניין. מגיע לארץ אחת לכמה זמן, אני יודע. I wish, זה חלום. כמובן שאני אגזים ואגיד סטיבי וונדר, שזה גם חלום. ויש עכשיו זמר חדש, משהו קצת יותר עדכני, אנדרסון פאק, הוא אדיר, הוא מדהים. אנדרסון פאק, אני מתה. מה זה הדבר הזה? ראית את הטייני דסק שלו? מה זה, פסיכי? מטורף. מה זה הדבר הזה? מטורף, הוא לא אנושי. וואו. וואו. זה וואו. לפנים. כן, זה וואו. ולקראת סוף שנת 2017, מה היית מאחל לעצמך לשנה הבאה? קודם כל בריאות. הכי חשוב. הייתי מאחל לעצמי בריאות, הגשמה עצמית. שאני אמשיך לעשות מוזיקה גם השנה הזאת, זה לא מובן מאליו. היו לך פעמים שקמת בעשור, בעשורים האחרונים, שאמרת, די, היום נשבר לי, אני הולך ללמוד מנהל עסקים, אני לא עושה את זה יותר. אני, זה מה שאמרתי לך, אני כל העשר שנים האלה הייתי בעסקים, זה מה שעשיתי, וכל המוזיקה היה כזה רקע. זה היה סתם רקע, ככה התייחסתי לזה. בשלוש שנים האחרונות, אמרתי לעצמי, טוב, גילי, די, אתה לא, you're not getting any younger, אתה לא נהיה יותר צעיר, כן? קדימה, צריך להחליט. אחי, מתישהו, אתה תגיע לגיל 70, תסתכל אחורה, תגיד, רגע, אולי פספסתי פה משהו? אז תעשה את זה עכשיו. כל עוד אתה צעיר ועוד דת, הכוח אצלך, יש לך כוח עדיין, תעשה את זה עכשיו. ובשלוש שנים האחרונות, כן, יש עליות וירידות, אתה מבין מה הקרבה שאתה עושה, אבל לבחור להיות מוזיקאי, אני מבין את זה עם הזמן, זה דרך חיים, שאתה מחליט שזהו. כאילו כזה, את יודעת, כמו שאתה שם כזה, לוקח את הבת ואתה אומר, באושר ובעוני, כן? אז זה מוזיקה, זה כאילו... זה אותו דבר, אתה מתחתן עם המוזיקה, אתה אומר, באושר ובעוני. זה משהו של אנשים שלא מגיעים מהעולם הזה, מאוד מאוד קשה להבין את זה. אני מודה על עצמי, גם לי הייתה תקופה שהיה לי כל כך קשה להבין איך המוזיקה יכולה לתפוס כזה מקום גדול, שזה לא בן אדם. זה כאילו, זה משהו מאוד אמורפי שנורא קשה לאנשים להבין אותו, אם הם לא חיים את זה. שאיך אתה יכול להתמסר למשהו ולהגיד, אין, זה יותר מהכל. כי אחרי שברחתי מזה יותר מעשור, זה פשוט, אין, זה כבר, לא הייתה לי ברירה, טוב, הרמתי ידיים, נכנעתי, ואני באמת שמח שזה קרה. אני שמח שזה קרה, כי אין שום הון בעולם שהיה משנה את ההרגשה שלי שאני שר עכשיו שיר, והאנרגיה שאני מרגיש שאני שר שיר, אני חושב שזה יותר גבוה מכל דבר גשמי שאי פעם חוויתי בחיים שלי. היית עושה משהו אחרת? לא. זה הכי חשוב. אז גילי, אני רוצה להגיד המון המון תודה. אני רוצה גם לציין שהאלבום יצא לפני שבועיים. נכון. ויש את המופע השקה ביום רביעי. נכון. בברבי. כן. יהיה דיסקים, חולצות, וייניל. נכון. יהיה את כל הדברים האלה. אני רוצה להגיד תודה רבה לסגי שלפר, אמרתי נכון, סבבה, דור קומן, דניאל ליסנר, אלעד נעימי על הסאונד, ולמיקה וולף, מפיקת על. ואני רוצה להגיד, כאילו... בוא נגיד על הברבי עוד פעם, כן. אני אזכיר שוב פעם, זה יום רביעי הקרוב, פתיחת דלתות 8:30, המופע 9:00,
ברוכים. מתחיל בתשע? מתחיל בתשע, כן. גג תשע ורבע, נגיד. טנטטיבית. לא, לא, ברבי זה... ברבי זה טייט. אורחים, אורי בראונר כינורות, קרן דן, אבטה בריונה אדיר, יהיו, כמו שאמר, דיסקים, ויינלים וכאלה, ויאללה, תבואו, יהיה אדיר. נעשה עוד איזה שיר שנקרא "לא נדנו בעלי", מה את אומרת? אני תמיד בעד, אמרתי לך, "The more the merrier". יאללה, נשמע טוב. אני המתמלל ונשתמע בשבוע הבא. אז הנה, גילי, יאללה. בבקשה. Nobody who'll persuade me to stay. All I need is somebody who will show me the way. That night I saw my son barefoot by the lake. I said, "Hey kid, what are you doing here? It's very late." He said, "Trying to get those splinters out of my foot." Didn't have money to buy him new shoes. I don't need nobody who'll persuade me to stay. All I need is somebody will show me the way. In my dream I was climbing a very high mountain. On its top leaves with dew moss, and I believe it will do. Since then, 2 weeks, 24/7, and I'll sail away, no hide. Took a risky decision for my family's sake. I don't need nobody who'll persuade me to stay. All I need is somebody who will show me the way. I don't need nobody who'll persuade me to stay. All I need is somebody who will show me the way. Walking through a desert, hiding in the days. All I have is belief that somebody will show me, show me, show me the way. Yeah.